כדי לנהל שיחה מושכת עם בחורה שהרגע הכרת, שלא תהפוך לרעיון עבודה משעמם כזה שיוביל לכלום, הנה 3 שלבים שאתה רוצה ליישם. הדבר הראשון, תשאל שאלה שמעניינת אותך באמת. לא מה הדעה הפוליטית שלך או משהו בסגנון הזה, תשאל נגיד איפה היא טיילה לאחרונה בחול. אחרי זה תקשיב לה, זה השלב השני, להקשיב לה באמת. לא לחשוב על מה המשפט הבא שאתה הולך להגיד, אלא להקשיב באמת למה שהיא אומרת ולשמוע ולנסות להבין איזה סוג של בן אדם היא. ואז השלב השלישי זה להגיד איפה זה פוגש אותך, זאת אומרת מה אתה עשית בטיול הזה, או איפה המקום הכי מגניב שאתה טיילת בו, או לחילופין אתה יכול להגיד לה מה הדבר שהיא אמרה אומר עליה, ואתה יכול לקחת את זה על כל דבר, על כל נושא בעולם. זה יכול להיות אוכל, זה יכול להיות טיולים, זה יכול להיות הרפתקאות, זה יכול להיות אלכוהול, זה יכול להיות מסיבות, זה יכול להיות 1001 דברים, אפילו מוזיקה. לשאול אותה שאלה שמעניינת אותך באמת, להקשיב באמת למה שהיא אומרת בלי לחשוב על מה להגיד לה אחרי זה, ואז להגיד איפה זה פוגש אותך, או מה זה אומר עליה. זו שיטה שאם אתה תיישם אותה, תעזור לך לנהל שיחות הרבה יותר מעניינות, וגם יעזור לך לייצר חיבור ומשיכה עם בחורה שהרגע הכרת. תנסה את זה ותספר לי איך היה.